אמרת שהשמאל מנסה להקים גוש חוסם כדי למנוע מנתניהו. עכשיו אנחנו מסכים במציאות לא וירטואלית, אלא אנחנו מבינים שנתניהו ככל הנראה ירכיב את הממשלה, צריך לקרות פה משהו מאוד דרמטי כדי שזה לא יקרה. אבל אומר השמאל, או המרכז שמאל, אנחנו מקימים את השיתוף הזה כדי למנוע מנפתלי בנט להיות בממשלה. כי הציבור הישראלי צריך לבחור בין בנט הקיצוני, שמסתתר עכשיו יפה מאחורי סטארט-אפים, ובין ציפי לבני של יחימוביץ' של לפיד, whatever. זו הבחירה, אומרים, ממשלה עם בנט זו ממשלה מסוכנת לישראל. אוקיי, מרבים בימים האחרונים לדבר על קיצוני, שמה קיצוני, ודווקא חבריי בליכוד הם המובילים בעניין הזה. אני רוצה להגיד לכם, אחלה חברים יש לך. אנחנו מפלגת המרכז האמיתית. מי ששבר שמאלה חזק זה הליכוד. אנחנו המפלגה של עם ישראל. אם לפתור את בעיית השוויון בנטל של החרדים, זה עם ישראל, אנחנו עם ישראל. אם לעמוד על מדיניות ביטחונית חזקה ולא כזאת שנושאת ונותנת עם חמאס וגומרת כל פעם את הקרב בנקודות בעמוד ענן ואיפה לא, אז אנחנו מפלגת המרכז האמיתית. אם אנחנו מדברים על חיבור לאחינו הדרוזים בצורה אמיתית ושילוב גם של הערבים בחברה הישראלית בצורה תבונית, אנחנו המרכז האמיתי. אם אנחנו מדברים על, חוץ מלדבר בסיסמאות, ברמה הפרקטית, לפתור אולי את הבעיה הכי גדולה היום לכם, שזה להוריד את המחירים, מחירי הדירות והמחירים בכלל, כולם מדברים, אבל בארבע שנים האחרונות, הטילה, מחירי הדירות עלו בכמה? אתם יודעים בכמה? 40%. בית שעלה מיליון שקלים לפני ארבע שנים עולה 1.4 מיליון שקלים. אף אחד מכם, חברים, אלא אם כן יש לכם הורים מאוד עשירים, אין לכם סיכוי לקנות בית באווירה הזאת. זה כל כך... וזה פתיר. זה מאוד נכון, אבל אני רוצה להתקשני על מה שמעת קודם על עזה. מה אתה אומר בעצם? שנפתלי בנט בתוך הממשלה, בתוך הקבינט, בתוך התשיעייה, הוא דוחף את צהל להיכנס לתוך עזה? פעם, אם יש מבצע נוסף? מה שצריך לעשות זה לעשות סוויץ' ממדיניות של השלמה עם טרור. אף אחד לא משלים. אני לא חושב שיש פה מישהו שמשלים עם טרור. אתה טועה, אטילה. אבל השאלה היא פשוטה, נפתלי. אטילה, שמה. אתה מצביע בעד כניסה קרקעית לעזה, כן או לא? נורא פשוט, יש פה אנשי מילואים, תרימו יד רגע. אתה שולח אותם לעזה? הנה, גם אני מרים יד. אתה שולח אותם לעזה, כן או לא? אטילה, תשמע. אם תהיה סבלני, אתה תבין הכל. אני אשתדל. תן לך סיפור. ב-2000 פרצה אינתיפאדה, אני אענה לך. ב-2000 פרצה אינתיפאדה השנייה. והתחילו הפיגועים הגדולים ועוד פיגועים, ונהרגו 1,600 ישראלים בתוך מדינת ישראל, בירושלים, בתל אביב, בחיפה. ואותם מראיינים אמרו, אין מה לעשות, מה השתגעת? אתה תתפוס מחדש את יהודה ושומרון, זה שיגעון, תיכנס לשכם, תיכנס לרמאללה. אני לא אומר השתגעת, רק שואל אותך. שנייה, אני אענה, אבל יש פה משהו יותר עמוק, שחשוב לי. מה שמנסים להרגיל אותנו כל כך הרבה שנים, גם בתקשורת, אבל גם הנהגת המדינה, שאין כל כך מה לעשות, צריך להסתדר עם זה איכשהו. ראש הממשלה אמר הבוקר, נכסה את כל מדינת ישראל בכיפות ברזל, ואולי נציף את כל מדינת ישראל בבטון. זאת לא התפיסה הנכונה. התפיסה הנכונה היא הכרעה. עכשיו, וב-2002 באמת, כשהגיעו מים עד נפש, אחרי 1,600 הרוגים, לצערי חיכו ל-1,600 הרוגים, והפיגוע במלון פארק, אז הפלא ופלא, קראו לנו, ואני בכללם, הייתי בחול אז, עליתי על המטוס הראשון, באתי לארץ, והשתתפתי יחד עם חבריי במבצע חומת מגן, שהוריד את הטרור ב-90%. עכשיו בוא נדבר, לגבי עזה, עכשיו תן את התשובה. לגבי כן. עזה, יש פתרונות שהם לא כיבוש כולל של תן עזה. תן לי את הפתרון של נפתלי בנט. אז אני... אתה שר בממשלה, רגע, תן לי להשחיל מילה. אתה שר בקבינט, אנחנו שוב תחת טילים, צריך להכריע. איך אתה מצביע? הפצצה מן האוויר או כניסה קרקעית לעזה? זה מה שאני שואל. פעילות שכוללת כניסה מסוימת לרצועת עזה, לאו דווקא כיבוש של כל הרצועה. יש דרכים, אם אתה רוצה שאני כיבוש פרוס... כיבוש חלק מן הרצועה. לא אמרתי כיבוש. אמרת כיבוש. אמרתי כניסה. תהיה בהזנה. אמרת עכשיו, כיבוש חלק מן הרצועה.
כניסה לחלק מהרצועה ופעילות. מה, אני לא מתכוון עכשיו לחשוף את כל הרעיונות. אני אומר לך שזה אפשרי, וכמו שאמרו, זה בלתי אפשרי ביהודה ושומרון, ובכוח ניצחנו את הטרור, גם בעזה בכוח אפשר לנצח את הטרור. אני לא מקבל את המשוואה שצריך לדבר, צריך להכניס את חלד משה לעזה. תבינו שמה שקורה עכשיו עם תחילת כביכול האינטיפאדה השלישית, זה פועל יוצא של מדיניות חלשה בדרום. אנחנו בסביבה מאוד קשה, איראן מסתכלת עלינו. הממשלה הזאת נכנעת לטרור, נפתלי בנט? אני חושב שההתנהלות של הממשלה בשנים האחרונות, שהיא מדיניות השלמה עם זה שתושבי סדרות, אשדוד, אופקים, נתיבות, יהיו תחת מטר טילים במשך שנים, כן, היא מדיניות חלשה ומסוכנת, כי היא מעודדת עוד ועוד טרור. האם הממשלה הזאת נכנעה לטרור, נפתלי בנט? אני חושב שהיא גילתה חולשה. נכנעה לטרור. אני לא... זה נורא פשוט, לא אני שואל שאלה פשוטה. אם היא גילתה חולשה והטרור נמשך, והם לא טיפלו בשורש הבעיה, אזי... תשלים את המשפט. קוראים לך ניסי משאל? חן חן, תודה על המחמאה. קראת את הדף האנון נכון. לא, דווקא הבדיחה היא שלי. עוד לא הבנתי מה כתוב. הפתק שהיית צריך להקליב בצד השני. זה לאימות אחר. אבל בוא נשלים את השאלה הזאת. כי אם אתה רוצה, אתה יכול להגיד את זה. וזה, אני לא גורר אותך עכשיו פה. דיני חוזים א', לא הבנתי מה. נפתלי, אתה יודע להגיד את זה. זה נורא פשוט. נכנע או לא נכנע לטרור? טוב, עטיל, בחייך. ארבע שנים של שלטון, תגיד את זה. יש פה חבר'ה אינטליגנטים שעובדים מעבר לסיסמאות. אני לא רוצה להגיד דברים שאני לא רוצה להגיד. אני מסביר שגם שחרור מסיבי של מחבלים, גם מערכה אחרי מערכה עוד מלפני תקופת נתניהו, לא יכול להיות שצבא הגנה לישראל כל הזמן מגיע לטקו או ניצחון בנקודות. אנחנו צריכים להכריע, ואנחנו יודעים להכריע, וצריך לתת לצהל לנצח, וצריך להפסיק לפחד. אוקיי. כשאתה מן הסתם פתחת בסוף השבוע, את ידיעות אחרונות וקראת עמודים על עמודים של עדויות קשות, מטלטלות אפילו, שראש שב"כ לשעבר, לגבי הדרג המדיני במדינת ישראל, מה הרגשת? אני רוצה להאמין... הנורמות גם כמובן. מה? צ'ייסרים במוסד, דיסיגרים, הנורמות של המנהיגות הישראלית. אני לא הייתי נוכח שם, אז אני לא יודע מה היה ולא היה. אני חושב שחלק מהותי מהנהגה זה להנהיג, ולא רק להיות פוליטיקאי, אלא גם להוות דוגמה אישית. בשיח, באמירת אמת, בהתנהלות. ואני חושב שזה חלק ניכר ממה שהציבור מחפש. זאת אומרת, חוץ מלפתור בעיות, חלק מהמשימה שלנו היא להנחיל ערכים. אני אתן דוגמה אחת דווקא במגרש שלי. לא, אל תברח מזה, תמשיך בכיוון הזה, שנייה, אני רוצה להסביר. אני מן הסתם מגוש הימין, אבל אני מתכוון לעבוד חזק מאוד דווקא על כל הציבור ועל הציבור שלי בנוגע לתפיסה ביחס לערביי ישראל, שזה לא פופולרי. ברור שאני יודע, אין נאמנות, אזרחות, את כל הדברים האלה, ואני אצבור מנדטים. אני פשוט חושב שזה הבל, ואני חושב שיש לנו בארץ ערבים, ואנחנו צריכים למצוא את הדרך לשלב אותם בחברה הישראלית, וזה תפקידי. לא רק לעשות סקרים, ואנחנו לא עושים הרבה סקרים, ואין לי יועץ בניו יורק שאומר לי מה להגיד או לא, ולכן בכל הדברים, עטילה, אנחנו צריכים לתת דוגמה אישית. לא אמרת לי איך הגשת שקראת על צ'ייסרים וסיגרים ושפים בדיונים על איראן. והתחושה האישית שלך, זה אני שמעתי. אני לא יודע, אני לא הייתי שם, ואין לי, לא הולך להתייחס למה. עוד חוק, אגב, נתתי טיפים למנהל עסקים, למשפטים, אל תענו על שאלות היפותטיות. אצל ניסי משה לא אמרת לו את זה.
וגם לא יום לפני כן אצלי. זה הפספוס, אתה יודע. תגיד, עכשיו מתפרסם גם דוח הרפז, אפרופו ההתנהלות בין לשכת הרמטכ"ל ולשכת שר הביטחון, ואני עדיין מבקש להישאר איתך בשיח על הנורמות, כי אתה מדבר הרבה על נורמות, על מנהיגות, על קבלת החלטות, על הכרעה. ולכן ההסתכלות שלך על הנורמות הקיימות כרגע במערכת הפוליטית, כי אתה חדש גם, אתה אמור להביא משהו חדש. כשאתה מסתכל מבחוץ, דוח הרפז, ראש השבק לשעבר מדבר, אתה מסתכל פנימה ואומר, מה אתה מוצא שם? תראה, כל פוליטיקאי, אני אגיד לכם איך אני שופט פוליטיקאים כבר שנים, ואני לא מאתמול בסביבה הפוליטית, אני לא מסתכל ימין שמאל, אלא מסתכל מה הפורפורציה שאותו פוליטיקאי משקיע בקידום עצמי, שזה לגיטימי, לבין דאגה למדינה. עכשיו, מה הפוליטיקאי אומר? הוא אומר, אני עושה טוב למדינה, אז אני צריך לשרוד, אני צריך להתחזק, אני צריך להתקדם. אז זה בסדר שיהיה פורפורציה של 10% עצמי, 90%. זה לא רק בסדר, זה חיוני. כל פוליטיקאי צריך לצבור כוח ולהשתמש בכוח למען עם ישראל. איפה הבעיות מתחילות? כשפוליטיקאי מתבלבל ומגיע למצב ש-90% או לפעמים אפילו 100% מהאנרגיות, מהחשיבה, זה בשביל הישרדות, בשביל כבוד, והאם הפוליטיקה הישראלית חוטאת בזה? האם יש פוליטיקאים כאלה? כן. האמת היא כן. כולל בדרגים הכי גבוהים, לשכת ראש הממשלה, שר הביטחון? אני עבדתי אצל נתניהו, אני ראיתי אצל נתניהו שהוא בסך הכל אדם שליבו במקום הנכון, אני חושב שהוא רוצה לעשות טוב, אני חושב שהאתגר הגדול זה, בוא נגיד, הוא צריך לצידו אנשים חזקים וערכיים כדי לדאוג שהוא ישמור על הקו הנכון. אני חושב שמאוד מאוד חשוב מי לצידו. אני חושב שזה העובדה שבארבע שנים האחרונות אהוד ברק היה לצידו, גרם נזק משמעותי למדינת ישראל. באיזה מובן? גם במובנים הערכיים, גם במובנים הביטחוניים. אני חושב שבהרבה מאוד, תראה, כל ההתנהלות סביב המרמרה, בעיניי זה שערורייה. לקראת המרמרה, ידעו מראש שספינה הולכת להגיע, לא נעלו דיונים מסודרים על איום שיודעים עליו, לא איום שלא יודעים עליו, וככה קיבלו החלטות חפוזות, לא מעמיקות, והתוצאה הייתה בהתאם, העסק לא נוהל. לפי מה שאתה אומר, אם אני מבין טוב, נפתלי, אתה אומר כך, נתניהו זקוק לאנשים חזקים לצידו משום שלבד הוא חלש. אתה כל הזמן מתעקש להכניס לי מילים. אני מנהל איתך שיחת עומק, כאילו אנחנו בבית קפה, עזוב עכשיו את הקהל. זאת אומרת, זה אופרה. ואם אנחנו, בדיוק. ואם אנחנו היינו יושבים בבית קפה, אתה יודע שהייתי שואל אותך את זה. לא, אתה מכיר את נתניהו. אני לא אתן ציונים לנתניהו, אני חושב שהציבור, הוא עומד בפני בחירה לציבור, אנחנו גם נמליץ עליו להיות ראש הממשלה הבא. בסדר? מצד שני אתה מבקר מאוד את התנהלותו, את קבלת ההחלטות שלו, את איך שהוא הנהיג את המדינה, וזה שהוא הושפע מאהוד ברק ואחרים. אני חושב... אז אתה כן נותן ציון. אז אני מסביר מה כל כך חשוב בבחירות האלה. תבינו, זה לא כל כך משנה כמה מנדטים יהיו או לא יהיו לליכוד, אין לזה משמעות. בסוף... קל לך להגיד. במדינת ישראל... מה, אתה מתמודד לא, בליכוד? לא, אני אומר, הליכוד אומר, זה לא כל כך חשוב מה יש לבית היהודי ולנפתלי בנט. אז אני אסביר, באמת, תדמיינו שראש הממשלה הוא כמו נהג אוטובוס עם שתי ידיים על ההגה, ואתם התכוונתם לנסוע מירושלים לקריית אונו, ושילמתם, בחרתם, הצבעתם, ובדרך הוא שובר שמאלה ונוסע לאשדוד. אבל לא התכוונתם לנסוע לאשדוד, אתם עליתם, בחרתם בקריית אונו, ואז... הרעיון הוא שאנחנו נפסיק לשבת מאחור, אנחנו נבוא לצד הנהג ונדאג שהוא שובר שמאלה להחזיק את ההגה, ובכל התחומים, לא רק בתחום המדיני, בתחום של הורדת מחירים, בתחום שוויון הנטל, בתחום החברתי, בכל התחומים לא ניתן לו לשבור לכיוון לא נכונים, לכיוונים לא נכונים. זה במגוון תחומים, למשל די ידוע שאני דווקא מהמגנים הגדולים במרכאות על הציבור החרדי בהקשר של שוויון בנטל, אפשר להגיע לזה ולהסביר מה אני כן מציע, אבל
יש עניין אחד שאני חלוק לא על הציבור החרדי, אלא על הסקניהם. אני חושב שהעובדה שכל שירותי הדת במדינת ישראל, פשוט הליכוד נכנע קנייה מוחלטת, העביר את הרבנות ואת כל שיר והכשרות והכל, ובמקום לשרת את עם ישראל בסבר פנים, זה הפך למכונת ג'ובים שמחללת את, את שעושה חילול השם. אוקיי, אם זה עוד, אני... עוד תחום שאנחנו לא ניכנע בעניין, אנחנו נחזיק את ההגה ונוביל לדבר הנכון. אז... במילים אחרות, רגע, כן. אני כן רוצה עוד משפט. בבקשה. תראו, אני לא יודע במה נצליח, במה לא נצליח, אני מבטיח לכם שמכל הדברים שאנחנו אומרים, לא נצליח בהכל, אולי בחצי, אולי בשליש, זה, ו- ואם בקדנציה אחת רק נוריד את מחירי הדיור ואת המחירים, וואלה, זה, זה אקט שאני יכול לבוא לבורא ולומר לו, עשיתי את זה, זה דבר אדיר בשביל עם ישראל, אבל דבר אחד אני יכול להבטיח, שכל הרשימה, כל הרשימה שלנו, ואני בראש הרשימה, אנחנו נעבוד מאוד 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 קשה בשביל עם ישראל, ו... נעבוד בשביל עם ישראל, לא בשביל אינטרס צר כזה או אחר. נקום בבוקר, נשאל איך אנחנו דואגים לכל עם ישראל, ולא סקטור, ובטח ובטח לא בשביל שררה. את זה אני יכול להבטיח. בוא נדבר קצת על הנושאים המדיניים. ציינת קודם שאתם תדאגו מאוד שההגה לא ישבור שמאלה. זאת אומרת שההגה של נתניהו כשהוא נוסע באוטובוס יהיה בכיוון מסוים מאוד. ועכשיו אני... שואל אותך, הרי אתה אדם בינלאומי נקרא לך, עיניים כרוכות לעולם, מכיר את ארצות הברית, מכיר את אירופה, אתה יודע טוב מאוד איך מסתכלים עלינו בשבע עיניים, ומדינת ישראל לא חיה בתוך בועה. זו העובדה המדינית. עכשיו, מה שאתם מציעים בעצם, אתה אומר, נתניהו לוקח טיפה שמאלה, אנחנו נדאג לזה שהוא ייקח יותר ימינה, והמדיניות הזאת הפכה את מדינת ישראל לאחת המדינות הכי, נקרא להן, מבוקרות, אני רוצה להגיד מצורעות בעולם. לאן אתה רוצה להוביל את מדינת ישראל ברמה הבינלאומית? טוב, אני... נגד כל העולם? אני חלוק לגמרי על השאלה עצמה, ואני אומר את זה בתור בן אדם שניהל עסק בינלאומי. מי שבבועה, הטילה זה אתם. מי זה אתם? מי זה אתם, נפתלי? רגע, חיממת אותי עכשיו. מי זה אתם? אתה בחור מקסים, אבל אלה שכל היום בטוחים... שהעולם סובב סביב מדינת ישראל, אתם חיים בסרט, בוא אני אסביר. אולי, תפיסה, רגע, שנייה, רגע. בוא אני אסביר. אתה רוצה להתווכח או אתה רוצה שרק לא, אתה לא, תגיד? אני רוצה להסביר את העניין, אוקיי, אני אמרתי בבקשה. דברים מאוד חמורים, אז אני לא? אענה לך אחרי זה. אז ראוי בבקשה. לי להסביר. צודק. תראו, יש את אלה שקמים בבוקר ובטוחים שאנחנו מצורעים, שכל העולם נגדנו ומה לא, וזאת הסתכלות מאוד פרובינציאלית, מאוד ישראלית, מאוד... שלא מבינה את העולם. לעולם יש עוד כמה בעיות. גוש היורו בקריסה בגלל עזיבה פוטנציאלית של אנגליה. יוון קרסה. בדמשק טובחים אזרחים. בארצות הברית מנסים לחלץ ממשבר רב שנים שקשה לדעת אם יצאו מזה. יש עוד כמה בעיות בעולם חוץ מהאם בונים או לא בונים בית באי אחד. אז רגע, עצור שנייה. רגע, פרנטזה. בסדר? אני מסכים איתך. מה זה המילה הזאת? סוגריים. למדתי משהו, פרנטזה. אני אבדוק את זה בגוגל אחר כך. יפה. אתה מכיר את הבדיחות עליך בפייסבוק, כן? שגוגל מחפש את עצמו בבן... זה טוב. הילדים אוהבים את זה. העמוד הלא רשמי של בנט בפייסבוק, חבל הזמן. תשמע. לצערי זה יותר פופולרי מהעמוד הרשמי. זה חזק מאוד, זה חזק מאוד. נפתלי בנט מזמין את שרית חדד לשיר לו, אתה תותח, היא משלמת לו 80 אלף שקל. לא שלי, ראיתי בעמוד. זאת עבירת בחירות אמיתית. נפתלי, בוא ברצינות עכשיו. אני אולי פרובינציאלי, אבל אני יודע שמדינת ישראל לא יכולה להתקיים ללא התמיכה של העולם, ללא התמיכה של ארצות הברית, ללא הכסף של האמריקנים, ללא זה שאירופאים סוחרים עם ישראל באופן חופשי. ויום אחד תגידו, אתה יודע מה, אולי יש לנו בעיות, אבל קל לנו להתפל לישראל. לא משנה מאיזו סיבה. אתה משחק להם לידיים. לא, אתה וציפי לבני וכל אלה שמסתובבים וכל היום... אני לא מתמודד, תזכור. בוא אני אספר סיפור מדהים מרעיון שהיה לי ב-CNN או BBC, לא זוכר, עם ציפי לבני. סיפור מדהים, וכל הרעיון עדיין אפילו לא מופיע ביוטיוב. היינו שלושה. לבני, אני ופרופסור דן שכטמן, חתן פרס נובל. תקשיבו,
אז בדיוק המראיינת שאלה את אותם שאלות, ואמרתי, תשמע, אני לא יודע, אני מסתובב בעולם, מעולם אף אחד לא סרב לקנות תפתפות מישראל או משהו כזה, אני לא מדבר על ארצות ערב או משהו כזה, ולא נחשפתי. ולבני אומרת, לא, בכל העולם מחרימים וזה ופה ושם. ואז היא שואלת את חתן פרס הנובל שכטמן, אגב שהוא לא איש ימין, והוא אומר, לא יודע, בחיים לא נתקלתי בבעיה, הייתי במאות הרצאות וכלום. והיא אומרת, לא, אתה לא מבין, יש, הלאה, בחייכם. כל היום אנחנו מנסים... אתה מתעמם, אתה יודע מה אני כתב? איזה מתעמם? רגע, שנייה, שנייה. תאמין לי, אני חייתי בארצות הברית, אני מכיר את המנטליות. כשאתה אומר שארצות הברית תעצור את הכספים, זה אומר שאתה לא מבין כלום באיך עובד הממשל. יש שם קונגרס, אתה תראה לי קונגרס אמריקאי שיעצור כספים את השלושה מיליארד. לא יהיה. אז זה הסתכלות שטחית. אבל הקונגרס... וכל פעם שזה רבע מדינה או ועד עובדים באנגליה מוציא רבע חרם שאף אחד ג'מה לא שמע על זה, כל התקשורת פה שמה זרקור כאילו העולם נגדנו, תגידו פעם אחת שאתם רוצים כבר ובוער בכם למסור חלקים מארץ ישראל, ופעם זה בשביל שלום, ופעם ביטחון, ופעם בשביל העולם. נפתלי, הרי השלום, תראה מה קרה לשמאל הישראלי, בוא נראה רגע. עזוב את השמאל, השמאל לא רלוונטי עכשיו. לא, אבל אתה מייצג, אבל... אתה רואה, אתה עושה עכשיו מניפולציות זולות על הקהל, זה לא חוכמה. נכון, כי אתה באמת היית חבר בתחייה, אבל... אתה לא יודע מה אני מצביע. אין לי מושג, אין לי מושג ירוק. אולי אני מצביע לך. זה לא קשור לאלדד יניב בכלל, אבל תקשיבו. נו באמת, נו באמת. תקשיבו, פעם השמאל אמר שלום, שטחים תמורת שלום, ירדו מזה. אף אחד כבר לא חושב שיש שלום. אחר כך אמרו, ביטחון. נמסור את עזה, נקבל ביטחון, גם זה לא עובד. ועוברים כל פעם לתירוץ אחר. עכשיו התירוץ זה שהעולם יחרים, חוץ מהעובדה שאין לזה בסיס, עטילה, הכל נפלא. אתה לא מאמין שאירופאים יכולים לבוא ולהטיל חרם על מדינת ישראל, על מוצרים ישראלים, על זה שיהיה ויזות לישראל להיכנס ליוון ולמדינות אחרות? אני מאמין. אני שואל אותך, כי אני שומע את זה מדיפלומטים אירופאים, בתור כתב מדיני. אתה אומר לו, זה שטויות. אז אני... מה תעשה אם זה יקרה? זה מה שאני שואל. אני נפגש עם הרבה מאוד דיפלומטים, כולל שגרי כמעט כל המדינות המרכזיות, לא שומע בדל של זה, בוודאי שאנחנו חלוקים על מדיניות, מה, אני שאל אותך ככה, הרי אני סבור שהקמת מדינה פלסטינית בארץ הזאת יביא עלינו כליה. עכשיו, נניח אפילו לשיטתך, נניח שזה ככה, אז אם מחר בגליל ירצו להקים אוטונומיה וכל העולם יתחיל להחרים אותנו, יש גבול, מה הבעיה? הבעיה איתנו. הבעיה היא שאנחנו כל הזמן משדרים חולשה. הבעיה היא גם נתניהו. מה התוכנית המדינית של נפתלי בנט? את זה אתה בטח מכיר. בוא תספר לקהל. התוכנית המדינית... מה אתה מציע? אז אני אסביר בדיוק. לא מסע ומתן, לא תהליך שלום, לא פינוי... תגיד, אני רוצה לשמוע מה אתה מציע. זה באמת מוזר שאני לא מציע לפנות עוד שטחים. זה השמאל, עכשיו תגיד לי מה אתה מציע. אז אני אגיד, אני אגיד לך בדיוק. כי אתה קורא לנתניהו שמאלני אגב. הוא לא פינה מילימטר, ואתה קורא לו שמאלני. אני אגיד לכם מה לא ומה כן, כי הלא גם חשוב. מה הבעיה? למה בכל זאת, עטילה, אתה צודק באופן חלקי, וכן יש לחצים מסוימים? בגלל שאנחנו מזמינים, למה? כי נתניהו מצד אחד הולך ומכריז, יחד עם ליברמן שרק אתמול חיזק את זה, שהוא בעד הקמת מדינה פלסטינית בארץ ישראל. ואחר כך הוא מתפלא שהעולם לא מבין למה אנחנו לא פועלים למימוש. כלומר, הלחץ לא נובע מהעמדה, אלא מהבלבול שאנחנו משדרים, מחוסר האמינות. אני מציע, המדיניות שלי היא מדיניות אמינה, ברורה, אמירת אמת. זה דבר ראשון. עכשיו, מה היא? היא אומרת, לא תקום אף פעם מדינה פלסטינית בין הירדן לים, נקודה. אוקיי. אבל מה כן? כן. מה כן? אבל מה כן? בכל זאת, אנחנו לא יכולים להתעלם מהעובדה שביהודה ושומרון חיים 1.8 מיליון ערבים. אז ההצעה שלי, ואני לא קורא לה פתרון כי זה יומרני מדי. אני לא חושב שלכל בעיה יש פתרון מושלם. ההצעה שלי נקרא לזה הפתרון הלא מושלם. הוא פחות מושלם, אבל הוא יותר יציב. תוכנית ההרגעה, תבדקו בגוגל. עיקרה אומרת את הדבר הבא. יש ביהודה ושומרון שני סוגי אזורים. אזורים בשליטת ישראל, מה שנקרא שטחי C. שם חיים כ-400,000 ישראלים ובערך 50,000 ערבים. והאזורים בשליטת הרשות הפלסטינית, שם חיים 1.8 מיליון ערבים ואף לא ישראלי.
אני מציע תפיסה דיפרנציאלית על השטחים הישראלים להכיל את החוק הישראלי. זאת אומרת, דין אריאל כדין נתניה, ואופרה וגוש עציון ובקעת הירדן וצפון ים המלח, אתם יודעים, קליה, לפי התוכנית השמאל, זה אמור להיות חלק מפלסטין. כשאתם יורדים לילה דרך ים המלח, תיסעו דרך פלסטין לפי התוכנית הזויה. אז לא, אז להכיל את החוק הישראלי שם. ולאותם 50,000 ערבים שגרים בתוך האזורים הישראלים, להציע אזרחות ישראלית מלאה. פה הותקפתי בעבר דווקא על ידי הימין. אני חושב... אתה מציע להדגיש את זה. 50,000 פלסטינים שחיים בתוך שטחי הרשות, יפכו לישראלים. לא, להציע להם. אגב, להערכתי רובם יקחו תושבות ולא אזרחות, כמו במזרח ירושלים. אוקיי. אבל גם אם כולם... אבל בעיקר אתה מציע להם להצביע גם לכנסת. אתה אומר להם, תצביעו. כן, אם הם יגידו כן, אוקיי. כן. ההשפעה היא מזערית. תעשו חישוב כמה זה 50 אלף חלקי 7 מיליון, זה זניח. והיתרונות הם עצומים. שער השטח, לקיים שם את האוטונומיה שכבר קיימת, אבל תכף אני אסביר, לחזק אותה בחופש תנועה מלא בתוך יהודה ושומרון. כלומר, הם מצביעים לעצמם, לפרלמנט שלהם, הם כבר עושים את זה, הם משלמים לעצמם מיסים, הם בונים כאוות רצונם בתוך השטח שלהם, מנהלים את כל מערכות החיים, כולל תשתיות, כולל הכל. אז למה לא, אז אולי זאת מדינה? לא, זה פחות ממדינה משני היבטים. אחד, מטריה ביטחונית כוללת של ישראל, אחרת יתחיל עוד פעם טרור כמו בעזה, שם יצאנו ולכן יש כל כך הרבה טרור בעזה. קניתי. ושתיים, אני בטוח שכולם מוכנים לקנות את התוכנית הזאת. רגע, ויש הבדל שני, ואני לא בטוח שאתה קנית את החלק okay. השני. לו זאת הייתה מדינה, היא הייתה יכולה לפתוח את שעריה של המדינה הפלסטינית, ל6 מיליון צאצאי פליטי 48 שחיים בפזורה, בלבנון, בסוריה וכו'. אגב, הם חיים שם לא כאזרחים ואפילו לא כתושבים. פליט, זה לא פליט, זה הנים. זאת אומרת, לא מחזירים אותם. לא נותנים להם להיכנס למדינה, לרשות הפלסטינית, לאוטונומיה. מי תומך לך בעולם בתוכנית הזו? אף אחד, ואף אחד גם לא תמך בהחלת הריבונות. הגיוני. שנייה. עטילה. לא, לא, הגיוני. גם אף אחד בעולם לא תומך בזה שהגבעה הצרפתית בירושלים היא חלק ממדינת ישראל, ואף אחד בעולם לא מכיר ברמות ובגילו ובקצרין. אבל אנחנו, כן, וברוך השם, שהחלנו את הריבונות בגבעה הצרפתית בגילו בכותל המערבי. אוקיי, שאלה האחרונה שלי, ואז עוברים אליכם בקהל. דמיין שחלילה היו פוחדים אחרי 67, אז עכשיו לא היה לנו לא את גילו, לא את הכותל המערבי. ב-1981 מנחם בגין באופן חד צדדי הכיל את החוק הישראלי ברמת הגולן, ותשמע מה קרה, כל העולם גינה במשך יום וחצי ואז המשיך הלאה. אוקיי. והיום יש לנו את רמת הגולן, ובשבת הייתה לי שבת מקסימה ברמת הגולן, בגשם הרמת הגולן, בזכות מנחם בגין. אתה רואה? קניתי. גם אני קניתי. תגיד לי, מה יקרה? אז אתה איתנו? אתה מצביע בית יהודי? מאיפה אתה יודע שלא הצבעתי קודם בית יהודי? עוד בגרסת המפד"ל. תגיד, שאלה האחרונה שלי. אתה יושב בממשלה, נפתח מסע ומתן מדיני. אתה פורש? אני לפני חתונה לא מגדיר דברים כאלה. אתה תתמוך, תתנגד, תגיד איפה אתה עומד, לפחות בזה אתה יכול להגיד לנו. אתה תומך במסע ומתן מדיני מהפלסטינים לשתי מדינות לשני עמים, כן או לא? אני מתנגד בכל מאודי באיזשהו תסריט להקמת מדינה פלסטינית בתוך ארץ ישראל, ואני אפעל, כמו שאני כבר התחלתי בחודשים האחרונים, בכל כוחי, לעשות תהליך מאוד מאוד קשה, שיקח שנים לחלץ את עצמנו. אני לא רוצה להציג פה תמונה... אתה לא תסכים למסע ומתן, לא תשב בממשלה? לא אמרתי את זה. אני נכנס כדי להזיז את ההגה, אבל ההגה עכשיו רץ כל כך מהר לעבר הצוק, להגיד לך שאני לא הולך להטוות עכשיו קווים אדומים. אבל זה נורא מוזר, כי 4 שנים לא קרה כלום. לאן הוא נוסע? לא קרה כלום, לא היה פה מסע ומתן מדיני, לא נמסעו שטחים. אני שמעתי בשלהי... לא קרה כלום, זה טוב. קודם כל, זו גם מדיניות לא לעשות כלום, זה יפה, קודם כל, אבל... אני לא יודע, עדיף... אני רוצה להגיד לך שקרה דבר חמור מאוד. מדינת ישראל, ממשלת... תבינו מה קרה, חושבים שזה כלום. נאום בר אילן היה נזק היסטורי מאוד מאוד, לא הייתי אומר בלתי הפיך, כי אז הייתי פסימי,
אבל מאוד קשה להפיכה. עד אז, כל העולם ידע שחצי מדינת ישראל נגד. אבל אתה מסכים איתי שהוא לא עשה שום דבר עם זה. הוא עשה המון. אתה, מה שאתה לא מבין זה שלמילים בדיפלומטיה יש משקל כביר. מבחינת העולם, הם מבינים שהולכים למדינה פלסטינית. אבל אמרת, העולם זה לא חשוב, אז מה זה משנה מה העולם חושב? לא, העולם צריך לעבוד קשה, זה לא נשב ככה ולא נעשה כלום. טוב, אני אנסה עוד פעם את השאלה הזאת. אתה לא תסכים למסע ומתן מדיני עם הפלסטינים? אני לא אסכים למסע ומתן איתך. איזה פופוליסט נהיית. אני מכיר אותו הרבה שנים, הוא לא היה כזה פופוליסט. לומדים. הוא לומד, זהו, בדיוק. אני אחזור לשאלה הזאת, כי היא חשובה והיא דרמטית, ולפי מה הסירוב שלך לענות על זה, אומרת שני דברים. או שאתה מוכן למסע ומתן מדיני על שתי מדינות לשני עמים, שזה אומר אתה עכשיו מספר לנו סיפורים, ותהיה בממשלה ותסכים לזה, או שאתה תהיה בממשלה ואם ילכו למהלך כזה, אתה תפרוש. לא, זה שתי אופציות. לא, מה שזה מלמד זה את הדבר הבא. יש לי מערך עקרונות מאוד ברור, מערך ערכי בתוך מצפוני ונשמתי. אני יודע מה אני אעשה ומה אני מאמין. ספר להם, יש פה מצביעים פוטנציאליים, ספר להם מה אתה הולך לעשות. אבל צריך לומר, המצב שאנחנו הובלנו אליו הוא לא טוב, הוא לא טוב, ואני מתכוון להיות שותף יציב ונוח עם בנימין נתניהו, ואתה לא לפני תחילת חיבור שהוא חיוני לעתיד מדינת ישראל, אתה לא מתחיל בצעקות ונפנופים ואולטימטומים, זאת לא הדרך שלי, אנחנו ניכנס, נשפיע, אבל אני לא מתכוון פה לפרוס את הקווים. זה נורא מוזר. טוב, עוד נחזור לזה. בוא נפתח טיפה שאלות לקהל. שלומית, איפה את? אני